אני רוצה להודיע כאן, רבותיי, שהחלטתי שהשם בית חולים כאן בקריית אתא תהיה על שם ראש הממשלה המנוח מנחם בגין. אני רוצה להודות לך, שר הבריאות, על ההחלטה הנכונה והצודקת לקרוא את בית חולים הזה פה בקריית אתא על שמו של מנחם בגין. השר ליצמן, יש בית חולים בקריות, בקריית אתא. שר הבריאות הרב ליצמן הוביל את התוכנית עד להשגת היעד הנכסף. תודתי לכבוד השר על היוזמה, המעוף והראייה המשותפת לשלומם של תושבי קריית אתא, תושבי הקריות באזור הצפון. קידום הפריפריה היא ערך עליון ביעד מרכזי. עשינו פעולות ענקיות לטובת הפריפריה ועדיין מלאכה רבה לפנינו. מערכת הבריאות שלנו היא מהטובות בעולם. רק בשנה האחרונה, כידוע, הבאנו תוספת לסל תרופות בסך 500 מיליון שקל. עשינו מהפכה עם מכשירי MRI. כשהתחלתי את הקדנציה, היה במדינת ישראל 9 MRI. היום יש 61 MRI. ניזמנו רפורמה אדירה בסימון מזון. כולם רואים ויודעים היום לחפש את הסימונים האדומים. השלמתי את הטיפולי שיניים לילדים עד גיל 18. השלמתי את זה. התחלנו בטיפולי שיניים לבוגרים. הרדנו את הזיהומים בתי חולים ב-40%. זה בית חולים השלישי שאנחנו מקימים. הראשון באשדוד. הרב ליצמן סופר את הפעולה הברוכה הזאת, ויהיו עוד שניים בנוסף לזה. תודה רבה לך, הרב ליצמן, סגני הנאמן.